אביעד הכהן, אני איציק נטוביץ', יושב ראש ועדת עברי בלשכת עורכי הדין, ויושבים איתנו פה עורך דין אביר דיין ועורך דין אפרת רוזנבלט, חברי הוועדה, וביחד אנחנו מריצים את הפעילויות של משפט עברי בלשכת עורכי הדין. הפעם, קודם כל כל הכבוד לאלה שנמצאים פה שהם פותחים את האינטרנט, כי הפעם לא היה פרסומת למדרשה בעלונים של שבת, כי בדרך כלל לפני שנה, שנתיים, שלוש, עשינו גם בעלונים של שבת, ואז מן הסתם קוראים את זה יותר ומגיעים יותר, אבל נעשה את זה השבת, אני מקווה. במסגרת הפעילות שלנו בלשכת עורכי הדין, אנחנו הגשנו את תיקון לחוק יסודות המשפט, כדי שהסמינריונים שלנו והלימודים שלנו כאן במשפט עברי לא יהיו רק לשם לימוד, שזה דבר חשוב כשלעצמו, אבל שהדבר הזה יהיה פרקטיק, אנחנו כלשכת עורכי הדין רוצים, וגם לא רק חובשי הכיפה או שומרי המסורת, אלא גם הלשכה עצמה הפנימה את זה שהמשפט העברי, שהיא טעמה אותו וראתה אותו, זה מקור משפטי חשוב, ללא קשר לנושא הדת, אלא כנושא לאומי, ערכי לאומי, תרבותי. ואתמול הייתה, ועדת השרים הייתה אמורה לאשר. הרוב, היה לנו רוב מוחלט שם, הייתה בעיה עם החבר'ה של כחלון, של כולנו, שיש להם זכות וטו, ולא התייעצו איתם, עניינים של אגו קצת, ודחו את זה לעוד שבועיים, ואני מקווה שעוד שבועיים התיקון לחוק יסודות המשפט יעבור, ואז התיקון, אני כבר אמרתי זה מספר פעמים, אני אעזור במשפט אחד, אומר שאחרי שיש, ברגע שיש לקונה ואין בחוק או בפסיקה תשובה לזה, פונים לעקרונות המשפט העברי, ונשאר מורשת ישראל וחזון הנביאים, אנסטרה, מה שכתוב שם, היום לא כתוב משפט עברי בחוק, ולכן כל אחד מנסה לפרש אותו כראות עיניו, והעברנו את ההיקש לסוף. ייתכן שבהיקש יש, הנושא של ההיקש, יש חוק, כיום החוק הוא חוק יסודות המשפט, פונים לחוק, אין תשובה בחוק, פונים להלכה, לפסיקה, אין תשובה בפסיקה דרך היקש, אם אין בהיקש, פונים לא למשפט העברי, מורשת ישראל, זה מה שכתוב היום. אנחנו, כמו שאמרתי, כתבנו מפורש לא מורשת ישראל, אלא עקרונות משפט עברי, והשארנו כל מה שהיה כתוב קודם, והעברנו את ההיקש אחרי פנייה לעקרונות המשפט העברי. זה סעיף אחד, זה סעיף אחד לחוק. הסעיף השני, ולא פחות חשוב, זה להקים מכון ממלכתי להנגשת המשפט העברי. היינו לתרגם את כל השוטים, לתרגם את הרמב״ם, לתרגם, למרות שחלק אומרים שהרמב״ם הוא די ברור, נכון, אבל לא הכל, וכדי שכל אדם משכיל, לאו דווקא עורך דין או שופט, קל וחומר עורך דין ושופט, יוכל לקרוא את המקורות המשפטיים האלה, וליישם אותם גם בשאלות משפטיות מהתקופה הזאת, או שעומדות על הפרק גם בבית המשפט. היום אנחנו נשמע את פרופסור אביעד הכהן ולאחר מכן את השופט הנדל. בשתי ההרצאות למעשה אנחנו מכוונים לדרכים או לדוגמאות ולדרכים של איסור המשפט העברי בחוק החוזים, פרופסור אביעד הכהן, והשופט הנדל ירצה לגבי יישום של הדין הפלילי, עקרונות הדין הפלילי העברי בדין הפלילי הישראלי. בבקשה, פרופסור אביעד הכהן.